תסתכל לי רגע בעיניים. ותשאל אותי שוב. מה שוב? תשאל אותי. מתי ידעתי שזה זה? מתי ידעת שזה זה? מההתחלה. ידעתי שאיתך אני מתחתנת. שאתה האחד והיחיד שלי. תקנה 14 תציב 5 ג'? חשבתי שרק אני מכירה את התקנה הזאת. אתה לא מבין איך אני צעקתי על הרכש כשנתנו לי את הפנקס הזה. אתה יודע שלפני זה היו שתי תקנות סותרות? תקנה 3ב' ותקנה... ו7. את אוהבת תקנות? ברור, אני פקחית. ואתה? אני ועד בית. למה? הקרצת לי נחס, עשית לי קרוסלה on the house, עזבת ונעלמת. עשית לי לב שחור, עשית לי. בוא לפה. בוא לפה, אני אעשה לך גילוח על הפרצוף החורבן שלך, בוא לפה! יאללה, תן לנו פצוץ מהגרון שנשמע את המוזיקה. האחרונה בעצם, למה אחרי זה שנדון על רוזה אני לא אתן לאף אחד לפגוע בך. מבינה את זה. על מה את מדברת? מה יש לך, נעמי? נכנסת לפרנויות בגלל מה שעברת, אל תשליחי עליי, אוקיי? הכל טוב, אוקיי? אני אמרתי לכם, זה לא בעיה שלכם יותר. עשיתם את העבודה. זהו, הכל טוב. כן, ברור, לגמרי, רעיון ממש ממש מעולה, נשמע ממש ממש טוב, אני על זה, על זה!